שלום. דיברנו בפעם הקודמת על כוח הדיבור שנמצא באדם. כוח הדיבור הוא כוח עוצמתי מאוד. תפקידנו לקחת את הכוח החזק הזה, את כוח הדיבור, ולנתב אותו לאפיקים חיוביים. אחד מהדברים שכדאי לנו וחשוב לנו להשתמש בפה, זה במושג שנקרא תפילה. תראו, על תפילה צריך לייחד סדרה שלמה או סדרות שלמות. התפילה זה עולם ומלואו. מה הכוח של התפילה? מה משמעות התפילה? אבל הייתי רוצה להתעכב על נקודה קטנה, אבל עוצמתית, בנושא התפילה. שתי האמהות המפורסמות, רחל ולאה. רחל ולאה היו אחיות. לאה הייתה הבכורה ורחל הייתה הצעירה. הם היו בנותיו של לבן. וכותבת לנו התורה שרחל, שעיני לאה רכות, העיניים של לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. כך כתוב בתורה. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. מה זה עיני לאה רכות? מה זה רכות? אומרים חכמים שרכות הכוונה קצת לא נראית כל כך טוב. העיניים שלה קצת טרוטות, קצת נראות לא כל כך טוב. לעומתה, רחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. התלמוד מביא את הפסוק הזה, ושאל שאלה עצומה. איך ייתכן שהתורה כותבת גנאי על אישה? איך ייתכן שהתורה כותבת גנאי על בן אדם? זה שהעיניים שלה היו רכות, זה סיבה לכתוב בתורה, שבתורה אין עוד אחת מיותרת, לכתוב עליה ועיני לאה רכות? מה משמעות הדברים? כותב התלמוד, מה שכתוב עיני לאה רכות זה לא דבר שלילי, זה שבח ללאה. למה זה שבח? כמו שאמרתי, שלאה הייתה הבכורה ורחל הייתה הצעירה. ללבן, אבא שלהם, היה אחות. האחות של לבן זה היה רבקה, האימא של יעקב ועשיו. לבן ורבקה סגרו ביניהם דיל. הרי אומר לבן, לבן אמר לאחותו, לרבקה, תראי, לי יש שתי בנות, לאה ורחל. לך יש שני בנים, עשיו ויעקב, בוא נסגור דיל. זה היה בזמנים שהילדים שמעו להורים. לבן ורבקה סגרו דיל ביניהם, שהם מחתנים, הם משדחים את שתי הבנות עם שני הבנים. והדיל שהם סגרו, שהבכור ייקח את הבכורה, והצעיר ייקח את הצעירה, לגיטימי לחלוטין. שמה? שבעצם עשיו, שהוא הבכור, הוא הולך להתחתן עם לאה, ורחל, שהיא הצעירה, היא תתחתן עם יעקב, שהוא הצעיר. יפה. לאה שמעה את זה, והיא כל הזמן ביררה מי זה החתן המיועד שלה. מי זה עשיו הזה? והיא ככה בודקת ושומעת, סך הכל היא יודעת שיבוא יום ותתחתן עם עשיו, אז היא רוצה לדעת מי זה. והיא מתחילה לשמוע עליו כל מיני סיפורים ככה ככה. לא חלק, כמו שאומרים. זה איש יודע צייד, איש שדה, משהו שמה לא חלק כל כך. לאה שומעת את זה, והיא לא מוכנה. לאה לא מוכנה. היא יודעת שעם לבן אבא שלה אין עם מי לדבר. לבן החליט, הגדול הגדולה, הקטן הקטנה. נגמר הסיפור. רחל לוקחת את יעקב, אני לאה לוקחת את עשיו, ואין מה לעשות. אומרת לאה, הדבר היחיד שאני יכולה לעשות, הדבר היחיד שיכול להועיל, זה תפילה. ולאה מתחילה להתפלל, והיא מתפללת ומתפללת ובוכה. היא בוכה כל כך, אומרת לאלוקים, אלוקים, אני לא רוצה את עשיו. אני לא רוצה להתחתן עם עשיו, והיא מורידה דמעות ומתפללת ומתחננת, אלוקים, תעשה לי טובה, לא רוצה את עשיו. אני רוצה ליטול חלק בבניית העם היהודי. אני רוצה להתחתן עם יעקב, אני לא רוצה את עשיו. והיא בוכה ובוכה, עד כדי כך שנשרו הריסים שלה. כך כותב התלמוד, מרוב בכי. זה הכוונה, ועיני לאה רכות, רכות מרוב בכי.
לאה יודעת שבשביל לא להתחתן עם עשיו, ולהפך, בשביל לזכות להתחתן עם יעקב, הפתרון היחיד זה אך ורק תפילה. להתחנן, להתפלל לבורא, זה הפתרון היחיד כדי לא ליפול בבור של עשיו. מה שמדהים, שלאה התפללה כל כך חזק, שעד כדי כך היא זכתה לדברים נשגבים. שימו לב, לאה זכתה קודם כל להיות הראשונה שתנסה ליעקב. היא אכן הראשונה שהתחתנה עם יעקב. והיא זכתה לשישה שבטים שנולדו ממנה, שישה ילדים. ולא רק זה, מתוך אותם שישה שבטים יש את יהודה, שיהודה הוא אבי המלכות, זה נקרא כתר מלכות. יש את יששכר, שיששכר הוא זה כתר תורה. ויש את לוי, שזה כל שבט הכהונה, שבט הלוויה. זאת אומרת, לאה בכוח תפילתה היא זכתה לא רק לנסה ראשונה ליעקב, לא רק לשישה שבטים, אלא מתוך השישה שבטים היא זכתה לדברים מאוד מאוד מיוחדים, גם לכתר כהונה, גם לכתר תורה, וגם לכתר מלכות. וזה אך ורק בכוח התפילה, אך ורק בכוח התחנונים, שהתפללה לאלוקים, וביקשה, אני רוצה להיות, ליטול חלק בבניית העם היהודי, אני כל כך רוצה. זה מה שגרם לה לכל הדברים האלה. זה הכוח של התפילה. עכשיו נעלה דרגה. רחל. רחל הייתה הכרה. רחל חיה עם יעקב הרבה זמן. רחל ולאה התחתנו בהפרש של שבוע עם יעקב, ורחל לא זוכה לילדים. היא לא זוכה לילדים. היא מגיעה ליעקב, אומרת לו יעקב, הבה לי בנים, והם עין, מתה אנוכי. היא באה ליעקב ואומרת לו, יעקב תשמע, אם אין לי ילדים, למה לי חיים? הבה לי בנים, תעשה משהו, תתפלל, תפעל. ואז יעקב אומר משפט נורא מעניין. ויחר אף יעקב ברחל, יעקב כועס. ויאמר לה, התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן. מה זאת אומרת? התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן? היה שם הדוסיח בין יעקב לבין רחל. רחל אמרה ליעקב, תשמע, אבא שלך, יצחק, אשתו, שהיא בעצם אמא שלך, רבקה, הייתה הכרה. התנך כותב מפורש, ויתר יצחק אל השם לנוכח אשתו, כי הכרה היא. יצחק מתפלל ומתחנן לבורא, אנא, שאשתי רבקה תזכה לילדים. אומרת רחל, כמו שאבא שלך עשה לאמא שלך, אבא שלך התפלל שאמא שלך תזכה לילדים, ובעצם בזכות התפילה אתה בעצם באת לעולם, אז גם אני, תתפלל עליי. יעקב, בבקשה, תתפלל עליי, הבה לי בנים, תתפלל לבורא שייתן לי גם ילדים. אומר לה יעקב, התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן. מה זאת אומרת? אבא שלי, יצחק, לא היה לו בנים נוספים, אז הוא התפלל. אבל אני, יש לי כבר את לאה. יש לי כבר ילדים משותפים. גמרנו. למה אני צריך להתפלל? התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן. ממך הוא מנע, לא ממני. ושאני קראתי את זה, אני מאוד התפלאתי. ככה יעקב מדבר. אשתו מגיעה אליו, שבורה ורצוצה. אשתו רוצה ילדים. ככה יעקב מדבר, יעקב אבינו. ככה הוא מדבר. התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן, ממך מנע ולא ממני. נתאר לעצמנו שאנחנו מגיעים לעזרה ולקבל ברכה. ולהצליח בפרנסה. אם הרב יגיד, תשמע, אני מסודר, לי יש פרנסה, אז אני לא מברך אותך. מה זה הדברים האלה? מה פתאום? כל הרעיון של ברכות זה כשהצדיק משתתף בצער של השני. איך ייתכן שפה יעקב ככה אומר? אומר יעקב לרחל, התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן? ידידיי, אנחנו מבינים לבד שליעקב היה כאן מטרה מאוד מסוימת במהלך שהוא נקט. יעקב יודע שעל פי דרך הטבע, רחל לא יכולה להביא ילדים. היא לא יכולה.
על פי דרך הטבע, רחל לא יכולה להביא ילדים, מה אפשר לעשות? יעקב יודע שהדרך היחידה שרחל תזכה להביא ילדים לעולם, הדרך היחידה היא אך ורק בכוח התפילה. אם רחל תתפלל, אם רחל תעתיר, אם רחל תוריד דמעות, היא תתחנן בפני הבורא, אנה, אני רוצה ילדים, התפילה יכולה לשנות את המצב, רק התפילה. אז מה עושה יעקב? הוא עושה כאן מהלך מדהים. יעקב רוצה שרחל תתפלל מקירות ליבה, שרחל תתפלל עם כל הלב, שרחל תתפלל עם כל הכוח, עם כל הרגש. מה הוא עושה? יעקב מנתק את עצמו. הוא מראה לה שהוא כביכול מתנתק ממנה. הוא אומר לה, לי לא אכפת. את בעייתית, תסתדרי לבד. הוא עושה כאן איזה משהו שגורם לרחל לחשוב, מה? אפילו בעלי, יעקב, כבר לא איתי ברגשות, או כבר לא איתי, בצער. רחל שומעת את זה, שככה הוא מדבר, יעקב, התחת אלוקים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן, ממך ולא ממני, זה מוביל את רחל למקום שהיא מרגישה ויודעת שהיחיד, היחיד שיש לה בעולם זה רק הפורה. היא יכולה לדבר רק עם הקדוש ברוך הוא. בעלה כבר לא מבין אותה, בעלה כבר לא איתה, לבעלה כבר לא אכפת, הוא כבר לא התפלל ברצינות, כי לא חשוב לו. רחל, יעקב מוביל את רחל למצב שרחל תדע שהיחיד שהיא יכולה לסמוך עליו זה רק הבורא. ולכן יעקב אומר את המשפט הזה, יעקב מרוב האהבה שלו לרחל, יעקב מרוב הדאגה שלו לרחל, הוא כל כך רוצה שרחל תזכה לילדים, הוא יודע שהאפשרות היחידה שרחל תביא ילדים לעולם, זה אך ורק בכוח התפילה. אבל כדי שהתפילה תהיה מושלמת, כדי שהתפילה תהיה עם כל הלב, כדי שהתפילה תהיה חזקה, כדי שהתפילה באמת תצליח לשבור את המחיצות, זה אך ורק אם הוא מוביל אותה למקום שרחל יודעת, שאין לה עם מי לדבר, אפילו כבר בעלה לו בסיפור. היחיד שהיא יכולה לדבר איתו, היחיד שהיא יכולה להתחנן אליו, זה אך ורק הבורא. ולכן יעקב אמר את הדבר הזה. ואכן, רחל זכתה לילדים. נולד ליוסף ונולד לבנימין. התפילה הזו נקראת תפילת היתום. מה זאת אומרת תפילת היתום? התורה כותבת שאסור לצער יתום ואסור לצער אלמנה. אסור לצער כל יהודי. אבל התורה מייחדת פסוק לא לצער יתום ולא לצער אלמנה. והתורה מנמקת למה. כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע תפילתו. כך אומר אלוקים. אם היתום, אם האלמנה צועקים אליי, שמוע אשמע תפילתם וצעקתם. מה זאת אומרת? שמי שמצייר יתום, אין לו למי לפנות. כשמי שמצייר ילד, למי הילד פונה בטבעיות? לאבא שלו. אומר, אבא, אמא, תראה מה עשו לי בגן, מפריעים לי וצוחקים עליי. יש לו את מי לשתף, יש לו עם מי לדבר. היתום אין לו עם מי לדבר. האלמנה אין לה עם מי לחלוק את הצער, אין לה עם מי לחלוק את היגון. וכשמישהו מצער אותה, היא באופן טבעי משתפת את אלוקים. אומר אלוקים, לא לענות יתום ואלמנה, כי אם צעוק יצעק אליי. אומר אלוקים שהיתום והאלמנה הם צועקים אליי באופן ישיר. אין להם מישהו אחר לשתף. אדם שצועק אליי ישירות, אני עוזר לו. יעקב רוצה לגרום לרחל להתפלל לתפילת היתום הזו. יעקב רוצה להוביל את רחל למצב שהיא יודעת שאין לה עם מי לשתף את הרגשות שלה. אין לה עם מי לחלוק את היגון שלה, רק עם הבורא. הוא רוצה שהתפילה תהיה תפילת היתום. ואלוקים אומר שכשהיתום מתפלל, כשהאלמנה צועקת, כיוון שהוא צעוק יצעק אליי, אומר הבורא, שמוע ישמע צעקתו. מי שפונה אליי באופן ישיר, אני עוזר לו. כך אומר הבורא. וזה מה שיעקב עשה. הסיפור הזה נמצא גם כן עם חנה ואלקנה, בתחילת ספר שמואל. אלקנה נשוי עם חנה כבר 10 שנים, ולחנה אין ילדים. אומרת חנה לאלקנה, תקח את פנינה, תתחתן איתה. ואלקנה מתחתן גם עם פנינה,
ולפנינה נולדים שבעה ילדים בזמן די קצר, ורחל עדיין הכרה. הנושא הוא נושא ארוך, הוא מרתק, מה בדיוק קרה שם? אבל איך שמתואר בתנך, זה שפנינה ציערה את חנה. אחרי שנולד לפנינה ילדים, ורחל עדיין, וחנה, הייתה עדיין הכרה, פנינה כל הזמן ציירה אותה וירדה אליה לחיים, אבל כותב התלמוד שפנינה לשם שמיים נתכוונה. פנינה ציירה את חנה לא סתם, כי יש לה מידות לא טובות. פנינה ציירה את חנה כדי שחנה תגיע למצב שהיא תתפלל ותבכה לבורא, שהיא גם כן תזכה לילדים. ואז התנך מתאר שיום אחד היא מגיעה לי אלקנה ואומר לי אלקנה תשמעי, חנה, למה תבכי? ולמה יירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אומר אלקנה, תפסיקי לבכות, תפסיקי להתפלל, עזבי, אני פה, אני יותר טוב לך יותר מאשר עשרה בנים. חנה שומעת את זה? והיא מרת נפש, ובכות תבכה, פתאום היא נהיית מרת נפש, פתאום חנה מתחילה לבכות, היא מתחילה להתפלל בעוצמות שלא היה לה קודם. אלקנה נקט באותה טקטיקה, אלקנה נקט באותו רעיון של יעקב, אלקנה רוצה להוביל את חנה למצב שאפילו הוא כבר לא מזדהה איתה. למה תבכי? ולמה ירה לבבך? תעזבי, אין לך בנים, אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אלקנה רוצה להוביל את חנה למקום שחנה יודעת שאפילו כבר בעלה לא איתה. והיחיד שיכולה לדבר איתו זה רק הבורא, זה רק האלוקים. ואז חנה מתפללת, מתוך הידיעה שאף אחד אחר כבר לא איתה, היא משתפת את אלוקים, אומר אלוקים, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. אלוקים מקבל את התפילה של חנה, וחנה זכתה לשמואל הנביא. זה תפילת היתום. כשאנחנו מתפללים, כשאנחנו מתחננים, אנחנו צריכים לדעת שעל כל דבר שקורה, דבר ראשון, לפנות לבורא. דבר ראשון, לפנות לאלוקים. לדעת שכשאנחנו מתפללים מתוך ידיעה, מתוך אמונה, שהיחיד שיכול לעזור לנו, היחיד שיכול לשנות את המצב, זה הקדוש ברוך הוא, זה אלוקים שהוא עוזר לבן אדם, אם נפנה אליו ישירות, באופן ישיר, אז הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו. ידידיי, בואו ננצל את כוח הדיבור שיש בנו. ננתב אותו לתפילה. ננתב אותו לדברים טובים, למקומות טובים. נשתמש ברעיון של יעקב אבינו, של אלקנה, שנדע שכשקורה משהו, לפנות ישירות לבורא. כמו יתום, לא צריך יתום פיזי בשביל, לא צריך להיות יתום פיזי בשביל זה, אלא לפנות ישירות לבורא. ואז הבורא מבטיח, מי שפונה אליי ישירות, שמוע אשמע צעקתו ושמוע אשמע תפילתו. תודה לכם ובהצלחה.